מאכל מאוד טעים. לוקחים קופסת תירס ושופכים אותה, את המים לכיור, ושופכים את התירס, הוא גם רטוב, אל מחבת. מדליקים את האש, לא משנה איזו אש תבחרו, בינונית, קטנה, גדולה, ומכסים את התירס בגבינה צהובה. מחכים שהתירס נמס, ואז מחבים את האש ושופכים את זה לצלוחית ואוכלים עם כף. תהנו.